מחלת האיידס הפכה בשנים האחרונות ממחלה קטלנית למחלה כרונית. מרבית החולים יגיעו לתוחלת חיים רגילה, הודות לטיפולים המונעים את התפתחותה. כדי שהטיפול יהיה יעיל לאורך זמן, יש להקפיד על נטילת קוקטייל תרופות מותאם אישית. זה לא מספיק, מומלץ גם להיצמד אליו ולהתמיד בו. כל עוד הוא יעיל, מדוע? על כך בסרטון הבא. למרות שמחלת האיידס כבר קיימת בעולם כ-30 שנה, ולמרות המאמצים הגדולים של התעשייה למצוא ריפוי, אין עדיין ריפוי למחלת האיידס. מ-1996 יש קוקטייל, והקוקטייל שינה את פני המחלה לחלוטין. מאז שקיים הקוקטייל וחולים התחילו לקחת אותו בצורה סדירה, ירדה התמותה כמעט לאפס. הדבר מחייב את החולה לטיפול קפדני ולקחת את הכדורים שלו יום-יום לכל החיים. מרגע שנסע או חולה מגיע לרופא, תלקח בדיקת דם כדי לזהות איזה סוג נגיף קיבל האדם. הבדיקה נקראת בדיקת עמידות. על פי בדיקת העמידות תיקבע המדיניות הטיפולית. הטיפול ייקבע בעצה אחת עם הרופא. מאוד חשוב להיצמד לטיפול, לא להחליף אותו כל עוד החולה סובל אותו, אין לו תופעות לוואי, והטיפול עושה את העבודה. כלומר, הטיפול מדכא את הנגיף, הנגיף נמצא במצב רדום, שלא ניתן לזיהוי בדם, וככה מערכת החיסון יכולה להתחיל לשקם את עצמה, ולהגיע למקומות שבהם נבטיח אורך חיים רגיל. והיום אנחנו יודעים שחולה או נשא שמקבל טיפול בזמן, יכול לחיות כמו כל אדם בריא שלא נחשף לנגיף. אני רוצה לציין שאותו קוקטייל ניתן בין אם האדם מתחיל את הטיפול כשהוא נשא, או בין אם הוא התגלה בשלב מאוחר כשהוא כבר חולה ויש לו כבר סימפטומים, גם בשני המצבים האלה יינתן אותו טיפול תרופתי. באדם חולה, לעתים קרובות, צריך להוסיף תרופות אנטיביוטיות נוספות או מניעתיות, או לטפל גם במחלות זיהומיות, שזה מה שמגדיר הרבה פעמים את האדם החולה. חולה שמתחיל טיפול, ייקח אותו כל חייו, זו בעצם החשיבות הגדולה ביותר. לא לפספס מנה טיפולית, לא לשכוח כדורים, לא להחליט שבסוף שבוע בא לי לשתות ואז אני לא לוקח. המחיר הוא כבד וגדול, הנגיף מפתח עמידות במהירות, וחשוב מאוד לחזור ולציין ולסכם שהכל תלוי בך. הנסה, תיקח את התרופות כמו שצריך, כמו שביקשנו לך, כמו שהסברנו לך, כמו שדיסקסנו את הנושא, אתה תחיה אורח חיים כמוני וכמוך, כמו כל אחד האדם.